בזמן מלחמת העולם השנייה היה יהודי אחד שהיה ברוסיה, והשימו אותו שהוא משכנע בחורים לא ללכת לצבא הרוסי. אז זרקו אותו בכלא, שמו אותו בצינוק. הוא היה יהודי ששומר תורה ומצוות. שמו אותו בצינוק, והוא מתאר, יום אחד מהימים האלו שהוא זה. זאת אומרת, בוקר אחד הוא קם, הרגשה שלו הייתה רעה מאוד. הוא אומר, בא, נתת משהו לנטילת ידיים, היה לו קצת מים לשתייה. אמר, אני נוטל ידיים, ממש כמו רבי עקיבא. הוא אומר, אחרי נטילת ידיים, הוא ראה שהכיפה שלו נעלמה. זאת אומרת, משכתי את השרבול ושמתי את השרבול על הראש והתחלתי להתפלל. ועד שהגעתי לברוך שאמר. כשהגעתי לברוך שאמר, אז התבוננתי, ברוך שאמר והיה העולם, ברוך הוא, ברוך גוזר ומקיים. אחר כך אומר, כתוב, ברוך מרחם על הארץ, ברוך מרחם על הבריאות, ברוך משלם שכר טוב לרעיו. אז הוא אומר, כל הדברים האלו זה דברים טובים. ברוך משלם שכר טוב לרעיו, מרחם על הארץ, מרחם על הבריאות. כל הדברים האלו זה דברים שבח, שאתה משבח לקדוש ברוך הוא. הוא אומר, אז למה ברוך גוזר ומקיים? גוזר, שמשמור, זה כמו גוזר גזרות רעות. אז מה השבח בזה לקדוש ברוך הוא? גוזר ומקיים? מה השבח? אז הוא אומר, תוך כדי שהוא ככה שמה, אז הוא חשב לעצמו. אמר, שהקדוש ברוך הוא לפעמים גוזר גזרה, שבן אדם צריך לעבור איזה, לסחוב על עצמו איזה פקדה של איסורים. צריך לסחוב איזה מזוודה של איסורים. בן אדם צריך לקחת מטען. הוא אומר, אבל הקדוש ברוך הוא יודע, אם אני אזרוק את המטען הזה על הבן אדם, מטען של איסורים, הבן אדם יקרוס, אין לו כוח. אז הקדוש ברוך הוא גוזר, אבל הוא גם כן מקיים. הוא עושה שלבן אדם יהיה קיום, שלבן אדם יהיה כוח לסבול גם כן את המזוודה של האיסורים האלו, ואחר כך מרחם על הארץ, מרחם על הבריות. אז הוא אומר שהוא כל כך שמח מהפירוש הזה, הוא התעודד. הנה, אז הקדוש ברוך הוא גזר עליי שאני אהיה פה בצינוק, אז הוא גם כן נותן לי כוח, הוא מקיים אותי. הוא אומר, אחרי מספר ימים, התברר שסתם מעלה לו עליו עלילה והוא השתחרר. אבל הוא אומר, לפחות את הפירוש הזה הרווחתי. שהקדוש ברוך הוא גוזר ומקיים. יש פעמים שבן אדם צריך לעבור ככה במקום צר, אבל תדע לך, מי שגזר הוא גם כן מקיים אותך, הוא גם כן נותן לך כוח להתקיים. זה סיפור אחד. סיפור שני, על אשתו של רבי יחזקאל סרנא. רבי יחזקאל סרנא היה ראש ישיבת חברון. ראש ישיבת חברון, ואשתו הייתה ניצולת שואה. אשתו סיפרה שכשהיא הייתה נערה, אז היא ברחה, הצליחה לברוח מרכבת או מהעבודה. לא יודע בדיוק מאיפה. היא ברחה, והיא הגיעה באיזה לילה, ראתה איזה בית. איך אתה סיפרת שיש בית לכל דבר, עם דשא וכלבים וזה. היא ראתה כזה דבר ככה בלילה, מנצנץ בית, דולק. כל עוד נפשה בה מהפחד שלה, של הגרמנים והזה, אמרה, אני הולכת דופקת בבית שיצילו אותי. אז היא אמרה, היא הלכה דפקה בדלת, וכשפתחו לה את הדלת, היא הבינה שהיא נפלה מן הפחד לפחד. עמד שמה המפקד האזורי של הנאצים. הוא אמר רק מילה אחת, יהודיה. והיא הבינה בשנייה הזאת איזה פחד היא נפלה. אז הוא אמר לו, מה את רוצה? אז היא אמרה לו, הצילו! אז הוא אמר לה, הוא הסתכל עליה ככה, אז הוא אמר לה, תגיד לי, מאיפה נכנסת? אז היא הצביעה, דרך השעה. אז הוא אמר לה, ומה, הכלבים שלי לא עשו לך כלום? אז היא מסתכלת, היא רק עכשיו שמה לב שהחצר הייתה מלאה בכלבים, וכלבים של הגרמנים, מה ששמה, אלה כלבים גדולים, רוטוויילר, כלבים נאצים. כלבים נאצים, כן. מי היה נאצי יותר אני לא יודע, אבל... הנאצים. הנאצים. אז הוא הבריק לו איזה רעיון נאצי כזה, אז הוא אמר לה, טוב, תהיי פה הלילה, ומחר בבוקר אני מסכים לך שתלכי מהבית עד השער של החצר. אם הכלבים לא יעשו לך כלום, בבקשה, אני מבטיח שאני אשמור עלייך כל המלחמה. הוא היה בטוח שהכלבים יקרעו את הגזרים וזהו.
היא שכבה שם כל הלילה, הרטיבה את הכרית שלה בדמעות, זה לא איזה כרית, הרטיבה את מה שהיה לשם, את הבלטות בדמעות, ולמחרת בבוקר היא אמרה מודה אני, והיא הבינה שהיום זהו, זה התפילה השחרית האחרונה שלה בעולם. היא הולכת, אפילו לקבורה לא יודע אם יביאו אותה. הגיע הזמן, אומר, כל האנשים שם מסביב באו להסתכל איך הכלבים קורעים אותה לגזרים. והיא הולכת עקב בצד הגודל, ככה, מדודה, לאט לאט, פסיעה אחרי פסיעה. הדמעות שלה ככה שוטפות לתלך היין. הולכת עוד פסיעה, ועוד פסיעה, ועוד פסיעה. היא הגיעה לשער, שום כלב לא נגע בה לרעה. כשהגרמני הזה ראה אותה, היה אומנם משחת גדול, אבל הוא עמד בהבטחה שלו. והוא שמר עליה כל המלחמה. ככה היא ניצלה. היא הייתה צריכה לעבור לעשות את הצעדת מוות הזאת. יש כאלה שהשם ישמור עשו צעדות מוות אחרות, אבל היא עשתה את הצעדת מוות הזאת. וככה היא ניצלה. תראה מה זה כל אחד עם המנה של ההיסטורים, אבל גוזר ומקיים. קדוש ברוך הוא גזר, אבל הוא נותן כוח לקיום. טוב, אנחנו בלכות בורר, בבן ישחי בשנה השנייה, פרשת בשלח, סעיף י"ג. לעמוד צדיק זין. איזה סעיף? י"ג. ניסן, יש לך? קיים. טוב. כשם שיש דין איסור בורא באוכלים, אך ישנו בכלים או בבגדים שהם מעורבים ורוצה לברור מן האחד. צריך לברור דבר הרוצה בו מדבר שאינו רוצה בו. וצריך שיהיה לצורך לאלתר, כדין האוכלים הנזכרים לעיל. כמו שכתבו הפסוקים, דלו כי הרב מתי יהודה. כן. א', כתבים את זה יהודה, גם האשכנזים, גם יש... או שתי יוד בדלת ויש לי כמה סוכנים שאני עובד את האחדים מבחר, אבל לא אומרים לו לראות, ככה אני כותב להגיד, טוב. שלא יהיה... שם השם בלב. כן. שלא יתעייר לפעמים. בהלכה כתוב מה הדין סופר שהתכוון לכתוב יהודה בספר תורה, והתבלבל, כתב יוד כבב כה. עכשיו כתוב יוד כבב כה. מה אתה עושה? אם אתה כותב ד', אז כאילו אתה מוחק פה עכשיו את השם. אסור למחוק את השם. אז זה בעיה. אז בשביל זה יש כאלה שכותבים... לא מומחיות? כן, אבל צריך מומחיות. יש כאלה שהשם ישמור. לפעמים הוא מקלף, נחתך לו השם באמצע. צריך להיזהר, לא תעשו מכן לשם אלוקיכם. כל הדף נעשה עם הסר. לא, לא, זה מה ששלמה אמר. אם הוא יכול, אם הוא רוצה, אמר... יש אומנים שהוא יודע ככה עם הסכין, הסכין גילוח הזה. סכין גילוח. סכין מה? סכין של מנתחים. משתמשים בסכין של מנתחים. סכין של מנתחים... הלאב הזה של הלאב של... זה עושים בשביל... זה משתמשים גם בסופרים. זה בשביל המחיקה. אבל לקלף, יש את הסכינים, אני לא יודע... סכין גילוח של פעם. זה סכין גילוח של פעם. אני לא יודע איך הם מתגלחים בזה פעם ואף על זה, אני לא יודע. זה של... הגדול. מה, ככה היום עושים? זה שרת. מה? אתה לא יודע איך הם משתמשים בזה. במכשיר שהם מגלח, זה מכופף ככה, זה לא שזה ככה. זה כמו שהם מתגלחים היום. כן, מתקן בזה, לא שהם עושים ככה עד מיד. טוב, לא יודע, אף פעם לא התגלחתי. אבל... אז הוא לוקח את הסכין גילוח וככה מקפל אותו, את שתי הקצוות, מקפל אותו ככה, ואז אתה מקבל קשת באמצע. קשת אבל שיוצאת. אז אתה שם את זה, הקלף, הרי הוא עבה. הקלף, יש לו חוב. יש לו בזה. כן. יכול לקלף אותו, או אם אין ברירה, אתה יכול לחתוך לגמרי את כל השם. לחתוך. כן, ראיתי שיש כאלה שיש הדבקות. ומדביקים מאחורה. כמישהו מומחה, אז הוא יכול לעשות הדבקה, ואתה לא תשים לב בכלל שיש הדבקה. לא מקדימה ולא מאחורה. מדביקים את זה בצורה כל כך מקצועית, שהוא עושה לך טלאי, ומאחורה הוא מגרד את הקלף, עושה לך את זה ככה... מאוד.
מה? מאחר אותו. מאחר אותו, ממש, לא תשים לב. כן, זה מותר, ספר תורה. ספר תורה אין... זה... אין בעיה של כסדן, לא שייך לכתוב כסדן. הרדב"ז כותב, זה גזרה שאין הציבור יכול לעמוד בה. אין, והיו הדברים האלה והיו בהווייתם יהיו, נאמר רק על תפילין ומזוזות. אבי סופר, כותב עכשיו כסדרה, ספר תורה. אין, לא יודע אם יש עניין. לא יודע אם יש עניין. לא, הוא מחליט שזה הלאות שלו. מה זה יפה? טוב, אני מיהיה איזה... יש, בוודאי שיש. כסדרה. זה החלטה, עוד פעם, זה החלטה תיאורטית, עכשיו היא נכונה. תום יגאל בבדבר, יגאל בבדבר, מה יגיד? נכון. אמר לי הרב שאול, ספר תורה שהוא כתב, עבר הגעה. אומר, אחרי שהכניסו את ספר תורה, קרא לו הבעל קורא. חסר פה מילה. אומר, הספר עבר. כן, ספר שהוא כתב. אז זה קורה, לא ניתנה תורה למלכי השרש. אני שמעתי, אני לא יודע אם זה... אני חושב שזה, הסיפור שהוא מוחק, שהוא רע, הכניס את המילה, לא מרגיש שהוא... אפשר, כן, בטח. סופר שהוא מוחק, זה... עכשיו, זה הכל תלוי בידיים טובות. יש לו ידיים טובות, אז הוא יכול. יכול לסדר את זה בצורה טובה. טוב, בכל אופן, בכל אופן, אז בשביל זה יש כאלה שנזהרים לכתוב יהודה, לא כותבים את זה עם ה', כותבים י' א', הרבי יהודה צדקה, ככה הוא היה רושם, י' א', ו' ד' ה', במקום י' וה', אז הוא רושם י' א', ככה הם היום עושים את זה. גם בנשחי לפעמים, כשהוא מזכיר את השם של אבא שלו, לפעמים, לא תמיד, אז הוא כותב אליהו עם א', אליהו בסוף זה ה', אבל הוא כותב עם א', שלא יהיה, זה הרי שלוש אותיות משם השם, יש שם אות י', אות ה' ואות ו'. אז הוא כותב אליהו עם א', י' א' ו'. ככה פשוט שלא יהיה שלוש אותיות משם השם. טוב, זה חומרה, זה חומרה. הגמרא אומרת במסכת ראש השנה, שהיום עושים, עשו פעם אחת יום טוב, קבעו יום טוב, בגלל שביטלו את ההזכרה מהשטרות. היו רגילים לכתוב בשטרות, משהו כמו בעזרת האל להתברך. אל זה אחד משמות הקודש. ופעם אחת החכמים קבעו שלא יכתבו את השם, הזה. למה? כי השטרות, בן אדם כתב שטר. אחרי שהוא פרע את השטר, קורע אותו, זורק אותו לפח. אבל כשמה כתוב שם השם? טעון גניזה, בטח. אז כשביטלו את ההזכרה של, של כתיבת השמות, עשו יום טוב. אז יש עניין לא לכתוב שמות, לא להביא לשמות הקודש לביזיון. לכן סופר שהוא מתחיל לכתוב, אז הוא לא מתחיל במזוזות, לא מתחיל בתפילין. אין מגילה. מגילה אין בזה בעיה של, שמות הקודש, אין שם השם במגילה. ככה גם אם יקרה משהו, בסדר, לא קרה כלום, תמחק, תתקן, תמחק, תתקן, אין בעיה. עכשיו הוציאו זה הראש של המועצה, של ראש המועצה. יש שם שם השם מפורש, והתחלה לא באמצע איזה שמישהו כתב משהו, כתב איזה פסוק שלם עם שם השם בפנים, יוד קר ואף קר. לא טוב. המשנה ברורה, לדבר רע עליי המעשה, ככה הוא כותב. על אלה האנשים, הם היו רגילים לעשות משהו כזה. שהיו כותבים שם יוד קר ואף קר, והיו שמים את זה ככה בסידור או במקום, הוא אומר, הרבה פעמים השמות האלו מגיעים לידי ביזיון, נופלים על הרצפה, או שמכניסים את זה למקומות שאסור להיכנס בזה, למקומות המטונפים. אז הוא אומר, רע עליי המעשה הזה שעושים ככה. זה לא רק, הוא מביא את זה בשם האחרונים. לכן צריך להיזהר. היום, אז ברוך השם, לא חסר הדפוס, ממש על ימין ועל שמאל, הדפוס זול, והם מדפיסים ספרים לרוב. ברוך השם, כן ירבה וכן יפרוץ. אבל צריך להיזהר, יחד עם זה, לא לאבד, לא לגרוע מהקדושה של הספרים, ספרים ישנים, ספרים שבלו, לפעמים שהם מונחים בביזיון, מונחים ככה, בצורה כזאת, צריך להיזהר. לא... טוב, אז נתחיל את ההלכה שלנו. אנחנו רק זה היה רק על היהודה, תראה מה זה יהודה. אני יודע, זה רק מסקנה שאתה צריך לבוא כל יום.
גמרא אומרת, היא מסכת שבת, אין פחות בן איש חי. גמרא אומרת, במסכת שבת, בדף עין דלת. היימן דעבד חביתה חייב משום שבע חטאות. אדם שעושה חבית של חרס בשבת, אז הוא חייב שבע חטאות. עושה שבע עבירות, שבע מלאכות הוא עושה. עושה חבית של חרס. מכין חבית של חרס. בין הדברים. יש שם טוחן, יש שם בורר, אחד מהמלאכות. רש"י כותב שהוא בורר הצרורות הגסות מתוכם. הוא בורר את הצרורות של האבנים. הוא צריך את הרגבים הדקים, יש לו השמנים, יש לו... זה לא טוב לו, זה מדי עקום, כל מיני... אז יש כאן בורר. האבנים האלו זה אוכל או שזה לא אוכל? מישהו אוכל אבנים? עפר, נחש עפר לחמו. לא אוכלים את זה. ורש"י כותב שהוא חייב משום בורר. חייב משום בורר. אז הנה רואים שגם בדבר שהוא לא אוכל, יש איסור בורר. ככה כותב התז. בסימן של יוטט. התז מביא את הרש"י הזה במסכת שבת, ומזה הוא לומד שיש איסור בורר לא רק באוכלים, אלא בכל דבר. מזה הוא לומד שאם יש לאדם ספרים מבולגנים, יש לאדם סכום, רוצה לסדר, סכין לבד, כף לבד, מזלג לבד, הוא אומר מרש"י הזה אנחנו לומדים שלא רק באוכלים יש בורר, אלא גם בשאר דברים. אז אם יש לאדם בגדים שהוא רוצה לברור אותם בשבת, לפי התז, אסור לו לברור אותו. ואם הוא בורר, חייב חטאת, על פי דברי רש"י הזה. ולכן, רבנו זלמן בשולחן ערוך שלו, והחיי האדם, הם הביאו את התז, ואז הם אומרים, אם ככה, אז יוצא שאדם שבורר הבגדים, או הסכום, או הספרים, אז יש לזה דין של כמו אוכל. אז אם ככה, אז תברור את מה שאתה רוצה. למשל, יש לך ערימה של בגדים, אל תזיז את הבגדים שאתה לא רוצה, כי זה כמו בורר פסולת מאוכל, אלא תברור את מה שאתה רוצה. תוציא את הבגד שאתה רוצה, ואז זה כמו בורר אוכל מתוך פסולת. ככה כתבו רבנו זלמן והחיי האדם, והבן איש חי חשש להם. אבל מרן הרב עובדיה בחזון עובדיה, הוא מצדד להקל בזה. למה? הוא מעריך מאוד בחזון עובדיה. אבל יש לו כמה עמודים שהוא מדבר על זה, אבל ממש תמצית הדברים. א' כל, הוא מביא את רבי עקיבא איגר, שרבי עקיבא איגר סובר שבורר זה רק בגידולי קרקע. ומילא, בגד זה לא גידולי קרקע. סכין, כף, מזלג, זה לא גידולי קרקע. אז אין בזה בכלל בורר. זה דבר ראשון. דבר נוסף, הוא אומר, מרן בשולחן ערוך לא הביא שיש בורר גם בשאר בגדים, בשאר מינים. מרן לא כתב את זה, מרן כתב בורר באוכלים. אם באמת יש בורר בשאר דברים, למה מרן שתק? מרן היה צריך לכתוב את זה, זו הלכה חשובה. שולחן ערוך לא כתב. דבר נוסף, הוא כותב, בורר, גם התז, ככה הוא רוצה לומר, גם התז, שהתז כותב שיש בורר בשאר דברים, במה שייך בורר? יש לך בורר, יש לך בוטנים שמעורבים בקליפה שלהם. ואתה צריך עכשיו לחטט בקליפות כדי להוציא את הבוטן. יש לך תערובת ממש, יש לך אוכל ופסולת מעורבים שאתה צריך לחפש את האוכל והפסולת. כאן שייך בורר. אבל בספר שמונח כאן הספרים, אם אני מוציא את הספר הזה, למה זה נקרא בורר? לא פסולת. זה לבד וזה לבד. גם אם אני אקרא לזה שאני לא רוצה פסולת, אבל זה לבד וזה לבד. אי לחודקאי ואי לחודקאי. זה לא תערובת. כל אחד ניכר בפני עצמו. כשכל אחד ניכר בפני עצמו, אז לא שייך בזה בכלל בורר. ולכן, מכוח ההלכה הזאת, אז הרב כותב, אני אקרא את הלשון שלו, שהנוהגים לברור סכינים, כפות, מזלגות, שמעורבים יחד, לאחר סיום הסעודה בשבת, ומפרידים אותם, ונותנים כל מין בתא המיוחד לו, כדי להשתמש בסעודה הבאה. זאת אומרת, נראה שאין בזה משום בורר. כי יש אומרים שאין בורר אלא בגידולי קרקע.
וגם כן, אין כאן אוכל ובפסולת. הכל, מה זה? הוא אוהב יותר את הסכין מהמזלג, או הקף מהמזלג, הכל אותו דבר. אוכל בידיים בכלל. רק הוא אומר, טוב יותר שאחר שטיפת כלימנו ינגב כל כלי הבא לידו בפני עצמו, ויניחנו בתא המיוחד לו. טוב. תחשוש. כן. אלא אתה מוציא את המזלג, אתה שוטף. אתה מוציא את המזלג, שים את המזלג בתא שלו. אל תיקח לך ערמה ותתחיל למיין ולברות, זה חומרה. אבל מהעיקר הדין הוא אומר, אין ברירה בשאר מינים. בדברים שהם לא אוכל, אין בזה משום בורר. ככה, ככה לדעתו. ככה לדעתו של הרב. זה הלכה גדולה, ככה חשובה. גם למשל, פה בהליכות עולם, בהליכות עולם, אז הוא כותב, כנראה שאל אותו הגבאי של בוסיוף, לא יודע אם באמת הוא כתב שם. ספרים. כן, מה הדין בספרים, בהליכות עולם בחלק ד'. הוא רוצה למיין את הסידורים. רוצה למיין את הסידורים, סידורים לבד, חומשים לבד. בספרים ובגדלים אמרנו ש... אבל זה החילוק היחיד, כל השאר לפרויקט. שמה? שבבגדלים ובספרים אין לו ש... סכום אין. בסכום עוד עכשיו לא מעניין. הנה, עכשיו הנוהגים. עכשיו חמש. מה זה עכשיו? אז עכשיו חשבנו שכן. כאילו החילוק תמיד היה ספרים ובגדים. מה ההבדל? לא יודע, זה מה שאמרו את זה. אוכלים. החילוק הוא אוכל או לא אוכל. זאת אומרת, אם להסכים לחידוש הזה של התז או לא. איזה חלוקה הייתה לו? מה? מה? ועוד יש לומר, שמדברי מרן השולחן ערוך שלא כתב דין איסור ברירה אלא באוכלים, משמע שלא כעתז. ולכן יש להתיר לשמש בית הכנסת לברור הספרים, כגון סידורים וחומשים זה מזה, ולהניחם כל ספר במקומו הראוי לו. מי השמש של בית הכנסת? חיים סדקה הסידורים. טוב. על החל עם דלת אבא שלו זה לא אוכל הכל שווה בעינה זה לא אוכל בפסולת הלגו אין לך חושב שאתה רוצה אותו עכשיו או שאתה לא רוצה שניהם שווים בעיניך. הלכה, הלכה י"ד, הלכה י"ד, הלכה ארוכה, אבל בואו נקרא את זה. אם כי שלהלכה למעשה אני לא יודע. אבל י"ד זה גם יקרא דניאל, זה בדיוק בתור שלך, לא נדלג את זה. אם יש לפניו אוכל ופסולת, הוא רוצה לראות הפסולת ולכבה הבהמה לאלתר, הרי זה בורר הפסולת בתוך האוכל. יען מחה דעתה הוא רוצה בפסולת כדי להכלל הבהמה, שבה הפסולת אוכל ואב אלה בורר אוכל מתוך פסולת. כנזכר במשבצות זהב, סימן שיבט, סעיף קטן לי, יוריין שעה. טוב, אז מה הוא אומר עד כאן? יש לפניו אוכל ופסולת. יש לפניו ועצמות, מעורבים. אסור לברור. אבל אתה, יש לך חתולה או כלב, אתה רוצה לתת להם את הזה. את העוף. רוצה לתת, לא יודע, העוף אתה, השאיריות של העוף. השאיריות של העוף. רוצה לתת לו את השאריות. ואתה לילד רוצה לתת את העוף, את החתיכות עוף. אז אומר, מותר לתת את הפסולת, להוציא את הפסולת מתוך האוכל, כיוון שעכשיו הבהמה רוצה לאכול את הפסולת, אז זה אוכל, זה נקרא שאתה בורר אוכל. אז רגע, אז העוף צריך להיות פסולת פה בסיפור הזה? לא, למה? שניהם אוכלים. כן. מה זה? העצמות הופכות להיות אוכל, והעוף הופך להיות פסולת. למה? אוכל גם זה כלב הוא אוכל. כמו שיש השקדים ובוטנים. אני רוצה את השקדים, אתה רוצה את הבוטנים. אז כל אחד לוקח מה שהוא רוצה. כן, אז השני הופך להיות פסולת. זה נכון. מה אתה רוצה עכשיו? פסולת. את העצמות. כן, אז העצמות זה אוכל מפסולת. אוכל. גם באוכל מאוכל יש פסולת, יש דין בורר. למדנו את זה. גם באוכל מאוכל. אם יש אוכל שאני רוצה, ואת זה אני לא רוצה, יש גם כן דין בורר. אז גם בפסולת ואוכל. העצמות עכשיו נהיים פסולת, אוכל, כי אני רוצה את זה עכשיו לבהמה, והאוכל זה פסולת. ואם אני רוצה גם את האוכל, אני רוצה את העצם לכלב, נתת העשב ושדך לבהמתך, ואכלת ושבעת.
אני רוצה גם את זה וגם את זה, מה יברור? בכל רגע שאתה בורר, אתה צריך לראות מה שאתה רוצה לקחת. אם אתה רוצה להביא לכלב, אז תביא לכלב. למה? מה זה משנה? אני רוצה לכלב ולילד. מה, ביחד? ככה? אלו ואלו, שווים. לא, לסדר את זה בצלחת. זה צלחת של הכלב. צלחת לכלב, צלחת לילד. בסדר, מה אני אברור? אני עכשיו רוצה להוציא מהסיר. מה? זה תלוי בזה? לא. למי אני נותן ראשון? זה לא משנה. זה בן יש חייקות. זה הגיוני שאתה מוציא את זה, זה הראשון לילד. לא, יש לנו בעלי צריך להפך. למה? לא, נתת עשר בסד אחד עם אמתך. אחד עם סבתא. אבל נשחי כותב, כשאתה רוצה... בן אדם, זכות הקדימה לבהמה. כשאני והבהמה, אז הבהמה קודמת לי, אבל כשהבן... כשהילד זה הילד. הבן לא קודם לבהמה? כן, אולי אם זה זמן שאתה צריך לאכול, אז כן, אז הבהמה קודמת, אולי. אבל בכל אופן, כשאתה רוצה לאכול והבהמה... ומונח לפניך עכשיו אוכל פסולת, אז זה גמרא במסכת ביצה, שהכל הולך לפי מה הרוב. כי יש לנו כלל למעט בטרחה עדיף. אם יש יותר הרבה פסולת, אז להוציא את כל הפסולת זה הרבה, זה הרבה עבודה. אז תוציא את האוכל. ואת הפסולת תיתן לה בהמה. אבל בדרך כלל כשאתה אוכל חקן שלך פסולת, איך תיתן לה את האוכל? באופן שיש, נגיד למשל, יש לי כאן חתיכות, יש לי עצמות, נגיד שזה לא מהדורה הראשונה שכבר עשו טיפול לסיר הזה כבר. התחילו לאכול, יש פה קצת עצמות, זה כבר, אתה... יד שנייה, כן, מה שנקרא. אז באופן הזה, אז אני הולך לפי כמה שפחות לתרוח. מה יש פה פחות לתרוח? להוציא את האוכל או להוציא את הפסולת? אם להוציא את הפסולת, זה טרחה. אז תוציא את האוכל, וכן להפך. אם להוציא את האוכל זה טרחה, יש יותר קצת פסולת, אז תוציא את הפסולת, תיתן, כי למעט בטרחה עדיף. זה מה שהוא יגיד מיד. ולפי זה... כן, יש לנו שלא הכל פסולת. ימשיך דניאל. גם דניאל. ולפי זה... לפי זה, אם יש לפני אוכל ופסולת, והוא רוצה עתק אוכל לאוכלו לאלתר, ורוצה גם כן בפסולת, ועתה להכילה לבהמה לאלתר, כיצד יעשה? אם האוכל מרובה על הפסולת שהוא מאכל לבהמה, יברור הפסולת ללמאות בטרחה עדיף. ואם הפסולת שהוא מאכל לבהמה מרובה על האוכל שהוא מאכל אדם, יברור האוכל משום למאות בטרחה. ואם שניהם שווים יעשה כרצונו, כן עליתי בספרי הקדוש בקמציאל. מי הוא למיעוט? כתבתי שם, אם יש בורר הפסולת בתוך האוכל, יעשה בצנעה מפני החשד. והרועה אינו יודע שיש לו צורך עתה בפסולת, להכינה לבהמה. וחושב שאין לו צורך בה, עובר על איסור תורה. זה בורר פסולת מאוכל וגם לאלתר איסור. מצאנו בהלכות שבת. נכון, מצאנו בהלכות שבת, דרכשו משום מראית עין בכמה דברים, וכדאית בסימן רמ"ד ורמ"ו, וכן חשו בשטיחת בגדים וכיוצא, ואין לומר דיין לגזור גזרות בדעתנו, דעה מצינו לאלתר זה בסימן ש"כ. סעיף קטן י"ב, זה אסר לשאוב מן הנשפך על המפה מתוך הכף. בפירוש הגאון משבצות הזהב, טעמו של הכלל, משום מראית העין יאוין שם, לכן גם בחיי גבנה יש לחוש משום מראית העין. לכן כתבתי את העושה בצנעה, בשביל שלא ראיתי דבר זה מפורש לידע ופוסקי מכל מקום נראה, דעים בורר הפסולת לצורך הבהמה, ומניע את הפסולת לתוך הסל המיוחד לאכילה את הבהמה, ואין לחוש משום מראית העין, דהכלי מוכר דבעי לבהמה. מצאנו כיוצא בזה בגמרא דביצה דאמירן שולחו ומוכיחו עליו. וכן מצאנו עוד כיוצא בזה, וכן עליתי בספרי הקדוש מקמציאל בסייעתא דשמיא. כן. אז הוא כותב שאם אדם בורר פסולת מאוכל בשביל הבהמה, אז שיעשה את זה בצנעה. כי אם הוא לא יעשה את זה בצנעה, אז עלולים לחשוד בו. תגידו, מה, תראה, בן אדם הזה בורר פסולת מאוכל. אלא אם כן... למה זה יהיה מותר לו? כי זה אוכל של בהמה. זה אחר אוכל, אז זה אוכל, אז למה בצנעה זה מותר? כי הרועה שרואה, הוא לא יודע. הרועה שהוא יראה, והייתם נקיים מהשם ומישראל. זה לא בדיוק מראית עין. לא מצטער. הרועה יראה, זהו. אם זה היה מראית עין, אז היה אסור לגמרי. זה מותר לו גם כשרואים, אבל עדיף ש... הרועה יראה, הרועה יחשוד בו שהוא... בורר פסולת מאוכל, יגיד, מה? כל אחד צריך להסביר לו. זה כמו סוג של הלכה ואין מורים. אלא אם כן, אתה שם את זה בסל או בכלי מיוחד שיודע אם זה כלי ששמים
לבהמה את האוכל. אז כולם יודעים. שמרוני. זה כמו שבמקום מכריח עליו. כמו שהגמרא אומרת, שביום טוב לא מוליכים סולם, כי עלולים לחשוד שהוא הולך להטיח את גלטוח את גגו. הולך לעשות איזה סיור בגג כדי לעשות שם שיפוץ, לשפץ אותו. אבל אם, אתה, אם יש שם שובח, שובחו מכריח עליו. אני הולך ושם את הסולם ליד השובח, אז כולם יודעים שזה בשביל להוריד יונה, בשביל לקחת אותה לשמחת יום טוב. אז זה לא בשביל לטוח את הגג. אז בכל מקום שיש היכר, אז שובחו מכריח עליו. לכן מותר. טוב, יש לנו הלכה חשובה, הלכה תתוו, והלכה י"ח זה הלכה חשובה, שיש בזה גם כן הלכה למעשה. בכבוד. אסור לסנן ומשמרת. אסור לסנן ומשמרת, אף על גב, ברור שלא הוא אוכל מתוך צולו. בכל מקום משמרת חמירה ודמה לברירה, ונפה וקברה. ודמה למרקת ומחייב וגם משתף מאלתר. אבל אם נתן שמרים ומשמרת, מערב שבת, מותר ליתן במים בשבת, כדי שיהיו צלולים לזור. טוב, לזור. טוב, זה ההלכה, אה? ונשמע כתב כאן, הוא צירף כמה הלכות בשולחן ערוך בסעיף אחד. עד כאן. לסנן במשמרת זה לסנן במסננת. מסננת שמיוחדת. משמרת, משמרת שהיו מסננים בהם את היין, מהשמרים. הפסולת נשארת. והיין יורד למטה. מי שמשמר בשבת, חייב חטאת. למה הוא חייב חטאת? מי שמשמר בשבת חייב חטאת. למה הוא חייב חטאת? אז הגמרא אומרת, שני טעמים, רבא ורבי זרע. רבא אמר משום בורר. רבא ובורר זה דומה. רש בית יש פה, בית רש יש פה, רבא ובורר. רבא אמר משום בורר. כמו שבורר, אתה מפריד את הפסולת מהאוכל, כך גם כאן, אתה נוטל אוכל ומניח פסולת. גם כאן, אתה לוקח את האוכל, משאיר את הפסולת. זה דרכו של בורר. כשאני רואה מישהו שהוא משמר בשבת, מה אני צריך להגיד לו? מה אתה עושה? משום מה אני אתרה בו? חייב חטאת. במזיד, חייב סקילה. אבל דווקא אם אני מתרה בו. כשאתה מתרה בו, מה אתה תרה בו? תגיד, מה אני עושה? אתה משמר, חזק וברוך, איפה כתוב שעשו? אז רבא אומר, מטרים בו משום בורר. בורר, אתה נוטל את האוכל, מניח את הפסולת, כך גם כך. אתה מזיז, משאיר את הפסולת, למעלה נתקע כל השמרים, ואתה לוקח את האוכל, נכון? בורר, מה זה? לוקח את האוכל, להשאיר את הפסולת, זה בורר. מה בורר? לוקח את הפסולת. ואם אתה מציד כמו שיש את המציאות, הוא משאיר את האוכל. מה בורר? נוטל אוכל, מניח הפסולת, אף אחד נמי, נוטל את האוכל, מניח את הפסולת. זה בורר, מה הוא עושה? נוטל את האוכל, מניח את הפסולת. שמה אתה בורר? היה כבר, מה אתה בורר? כאן אתה שפכת בנה מכלים. הבן אדם בורר. היה את השמרים. כן, סמנדר, נסלם לך מלאים. בואו נשלם מה השמרים, הם לא בורר שם. אסור בורר בשבת. לא יודע, היה עם ירד. או מתר, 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 אתה בורר? לא, אני שם כוס. כן, כאן. כי זה לא בורר. לוקח את האוכל, זה בורר. מה אתה מסלם? זה בורר? זה בורר? מה אתה דקו של בורר? זה בורר. איך עוברים על איסור בורר? אה, זה... אני מדבר על סתם, מה זה לברור? סתם זה ברירה, לא דווקא ללכות שבת. כן, הבנתי. איך בראש שואל מה זה ברירה? מה התנאים בשביל שהוא יעבור? מה התנאים שיהיה דין בורר? כן, אז זה לא מה שהגמרא אומרת, מה הוא בורר. זה מה בורר? זה סתם, אדם הולך ביום שלישי בשוק ובורר. זה ברירה שהיא סתם מלאכה בשוק. יום רביעי. זה יום טיבס, זה גם תראה את הגלילה הזאת. יום רביעי. יום רביעי? לא, יום שלישי. מה זה? כן, תיקי גם.
תוספות שואלים, זאת אומרים ששם מדובר בפסולת מרובה על האוכל. אוכל בתוך פסולת זה דרך ברירה. אז לא, אבל איפה שמענו על איך לדבר בגמרא? בגמרא הזאת? לא, וזה בעין דלת. הסוגיה של בורר זה בעין דלת. ופה מה הגמרא אומרת? מה היא בורר? במשמר. בעין דלת. צריך לשתות קולה. בורר אוכל, אוכל בתוך פסולת. משמע שאוכל בתוך פסולת, אין דרך ברירה. וכשאת ובמש פרק תולין אמרין על מה דרכו של בורר, בורר אוכל בתוך פסולת. לתוספות שואלים. לתוספות אומרים, נכון, קושייה תוספות. זה תוספות שואלים. זה רבה. רבי זרע אמר, למה משמר אסור? בגלל זה כמו מרקד. כשאתה מרקד בנפה, אז האוכל יורד, הפסולת נתקעת למעלה. מרקד זה לא סוג של בורר. מרקד זה גם סוג של בורר, נכון. אבל זה היה, זה בנפה וזה ביד. קורלה זה זורר. זה הגמרא שואלת. היינו זורר, היינו בורר, היינו מרקד. זה גמרא בעין גימל נראה לי. הגמרא שואלת את זה. אז הגמרא אומרת שמה שהיה במשכן, אז הוא חשוב והתנא מונה אותו בפני עצמו. היינו זורע, היינו בורר, היינו מרקד. אביי ורב אדמי את רביו, כל מין דדמי במשכן, אף אגב דאיקא דדמי לה, חשיב לה. אפילו שזה דומה, בורר ומרקד זה אותו דבר, המלאכה היא אותה מלאכה, נכון, אבל כיוון שזה היה לבד במשכן, וזה היה לבד במשכן, אז התנא מונה אותו בתור רב מלאכה. אז גם מרקד... כאילו צריך להבין את ההבדלים. שזה בורר, זה בכלי, זה ביד, אבל בכל אופן לדעת רבי זרע, מי שמשמר, מי שמסנן יין במשמרת, אז זה כמו מרקב. טוב, יש כאן מחלוקת ראשונים, אם הם חולקים או שהם לא חולקים או שכל אחד מסכים לשני, זה לא נוגע לענייננו כי אין אף קמינה. לעניין איסור, זה ודאי שזה אסור. זה ודאי שזה אסור. מה זה משנה לנו? יש מחלוקת, יש, זה לסיים בזה, יש בדף קוף למד ת' המשנה אומרת ככה, נותנים מים על גבי השמרים בשביל שיצולו. אם היה לך שמרים על גבי המשמרת, אתה שמת שמרים במשמרת ביום שישי כדי שהיין יטפטף דרך המים, מותר או אסור? מותר. ביום שישי? ביום שישי. בשבת אני רוצה לקחת כוס מים, מים צלולים, ולמזוג על השמרים. למה? ואז היין, המים שהם באים על השמרים, אז הם נותנים טעם שם בשמרים, ואז... השמרים נותנים טעם במים והמים יורדים. בדיוק. מותר. למה שמותר? מותר, כיוון שהמים הם צלולים. אני לא מסנן את המים, המים הם צלולים. אז זה לא נראה בכלל שאני עושה פה מלאכה. זה משנה. נותנים מים על גבי השמרים בשביל שיצולו. בשביל שיהיו צלולים. מותר. איזה מלאכה עשיתי פה? זה כמו... מדובר במים שלנו או במים שלהם? מים צלולים. מים צלולים, אז מה זה שיצולו? שהיה... שהמים יקבלו את הארץ. כן. ולמה אתה מחשוש משומרית עין? אין לו, כשהחכם לא חששו משומרית עין, אנחנו לא חוששים. לא, הנה פה ראינו שבן איש חי חושש. כי כנראה אין רגילות ככה לעשות לברור פסולת מאוכל. כאן יש רגילות, אנשים היום עושים את זה. בן אדם שרוצה שהמים יקבלו טעם של השמרים. פטל. כן, כמו פטל. אבל יורד איפה שאין, מה זאת אומרת? יורד, מאיפה? שאין נמצא גיל. בסדר, כנראה שאין לו כמות גדולה של מים, של יין. זה מצטרף לו שם, בפרט בעיינות שלהם שהם היו יינות חזקים, שהיו שמים דרע על חד, תלת. אז בוודאי שהיין היה יין חזק. טוב, זה במאמר המוסגר. ומסננים את היין בסודרים. המשנה אומרת שמותר לסנן את היין בסודר. מה זה סודר? סודר זה בגד, אבל זה לא משמרת. משמרת זה הכלי. זה כלי. סודר זה לא כדרכו. חיתור דבר. איך? עושה אותו עבודה. הפעולה היא אותה פעולה, אבל זה נקרא משינוי. זה לא כלי שמיוחד. זה לא כלי המיוחד, זה כבר נקרא משינוי. אתה יכול לקחת פרצה לשבת ולמזון לתוכה. אז הוא עובר, תכף נראה. יש דוגמה לזה בגמרא. בורר הוא לא יעבור. השאלה אם יש מזה משום. אתה זוכר זה. איך? אז זה איסור דה רבנן, אסור אבל מדה רבנן. אם תעשה את זה במשמרת, זה כדרכו, אז זה איסור תורה. תעשה את זה בסודר, אז זה איסור דה רבנן. המשנה אומרת, מסננים את היין בסודרים.
אמר זעירי, בא זעירי בגמרא ואומר, נותן אדם יין צלול ומים צלולים לתוך המשמרת בשבת, ואין לו חושש, אבל עכורים לא. בא זעירי, עכשיו אנחנו צריכים לשים לב טוב. מה זעירי בא לחדש? זעירי אמר, נותן אדם יין צלול לתוך המשמרת. יש לך יין צלול שאין בו שום שמרים. מותר לך לקחת אותו לתוך המשמרת, זה כלי שהוא רגילים לסנן אותו. אבל אין בו פסולת. מצוין. אז רגע, אז כשהמשנה אומרת שמותר לסנן את היין בסודרים, על מה המשנה דיברה? כשהיין הוא נקי לגמרי, אם היין נקי לגמרי, אז אפילו משמרת מותר. אז מה המשנה באה לחדש? מסננים את היין בסודרים, אפילו כשהסודרים האלו, אפילו שהיין הזה הוא ככה ככה, מותר לסנן אותו בסודרים. ולמה? כיוון שהוא לא כלי הראוי לו, הוא לא משמרת. זה ההלכה. למה אני רוצה להדגיש את זה? כי מרן בשולחן ערוך, ומזה נבין את ההלכה שהבן איש חי פוסק פה, ומה שמרן הרב עובדיה פוסק. הרשב"א והר"ן והרב המגיד הם דייקו את הדיוק הזה, שהם אמרו שמה שהמשנה אומרת, מה שהמשנה אומרת שמסננים את היין בסודרים, ברוך אתה קורא משניות שבת, מסננים את היין בסודרים, הוא בכפיפה מצרית. כן, עכשיו אנחנו מדברים על הסודרים. בסודרים זה גם טוב, זה מתחיל בבית סמך, זה שנת הסמך בית. אבל מסננים את היין בסודרים. על מה המשנה מדברת? שהיין נקי לגמרי? לא. או שיש בו קצת קמחים? קצת. פשוט. שמה? שיש בו. פשוט. מה אם זה בורר? לא בורר? לא. למה לא? אם הוא שותה את היין, מה הבעיה? מוציא אוכל. בא הרשב"א והר"ן והרב המגיד והם אומרים ככה, אם היין עכור קצת אבל הוא ראוי לשתייה, ככה כמו שהוא, יש אנשים שרגילים לשתות אותו, לא הרוב, אבל יש אנשים שרגילים לשתות אותו, אז מותר לסנן את היין הזה בסודרים. במשמרת, חס ושלום, אסור. אם היין עכור לגמרי, שאין אנשים שבכלל רגילים לשתות אותו, בסודרים. אז אפילו בסודרים לא. למה? סודר זה כבר דרבנן, כי זה לא הדבר הראוי לו, זה לא משמרת. אבל אם בכלל לא רגילים לשתות אותו, אז זה, אתה משמר, אתה מסנן אותו. ואם, אז ואם, נכון, אם רגע, נסנן, נכון, יהיה ראוי? כן, בוודאי, אז זה לא מסנן. אז יאללה, אסור, אסור, דרבנן. אסור, דה רבנן. אבל שותה את היין, מה אתה רוצה? לא משנה, מה זה שותה? אבל אז למה לשמר אסור? זה אב מלאכה. למה משמר את זה מדאורייתא? כי זה כלי המיוחד לו. אבל יש להם עושים את הפעולה. נכון? לא משנה. זה כלי המיוחד, זה לא כלי המיוחד. כל דבר שאתה עושה אותו בכלי המיוחד לו, אז זה דאורייתא. עכשיו, מרן בשביל... אם זה דבר, אז עוד הפעם, אם זה יין שראוי לשתות אותו, אנשים לא רגילים לשתות אותו, אנשים רגילים לסנן, אבל גם אם לא תסנן, יש אנשים שרגילים לשתות אותו, אז בסודרים מותר לסנן. אם זה יין שבכלל לא רגילים לשתות אותו, אז אפילו בסודרים אסור לסנן. מרן בשולחן ערוך, הביא את ההלכה, הביא את הרשב"א והר"ן והרב המגיד, ופסק בסתם כדבריהם. שאם זה יין, אפילו שהוא קצת עכור, אם יש אנשים שרגילים לשתות אותו, מותר לסנן אותו בסודרים. לדעת הרמב״ם, רק יין שהוא צלול לגמרי יהיה מותר לסנן בסודרים. למה צריך לסנן? אבל אם היין... אבל איך הרמב״ם... אם היין... אם הוא צלול לגמרי, נסנן אותו, למה? זה תשאל את הרמב״ם. אני לא רוצה להאריך כיוון שכבר הגיע הזמן. לא, זה... יש לזה פתח את היין, זה עושה לפתוח את היין. לא, אני מחשבן את זה, אני לא רוצה להאריך. לדעת הרמב״ם, מרן הביא אותו, אם היין הם קצת קמחים,
אסור לך לסנן אותו בכלל, אפילו בסודר. כל מה שמותר לסנן זה רק אם היין צלול לגמרי, זה דעתו. אבל מרן בסתם פסק שכדעת הרשב"א והר"ן והר"ן מגיד, כמו שאמרנו מקודם. למה אני אומר את זה? מה הדין? זה מוציא יותר בתקופות החורף, כשאנשים מכינים תה. ואז אתה מכין תמצית תה, עלים, עלי תה, אתה שם את זה בתוך הפינג'ן, ויש שם מסננת שהיא עוצרת בעד העלים מלצאת, ואתה בשבת מוזג את העלים. או שיש מובנה כזה כבר, או שיש מובנה. כשיש מובנה, אז זה בכלל לא מתערבב. לא, שזה גם מתערבב. כשזה כן מעורב. זה מתערבב. כשיש קומקום, אבל זה מתערבב. לא מתערבב. לא מתערבב באופן כאילו. זה בעיה. לא מתערבב. מתערבב במים. הוא לא יכול. הוא לא יכול לצאת אבל. אוקיי. זה בצינור המרכזי. לא, אבל הוא נוגע ב... כמו שאני מוריד פרטיחה לפה. הוא נוגע ב... הוא נוגע במים. כן, אבל הוא כלול, לא יכול לברוח לתוך. הוא לא מתערבב בתוכו. כן. אז הרב עובדיה כותב, מעיקר הדין, לגבי ה... כן, לגבי הפינג'ן הזה שיש לו פייה צרה ובצד יש שם רשת, הבן איש חי בהלכה י"ח הוא חשש, יש כמה מהאחרונים שחששו שלא להשתמש בזה בשבת, אלא אם כן זה יהיה צלול לגמרי. לפני שבת תרתיח את העלים שהתמצית כבר תקבל את כל הצבע והטעם, תוציא את כל העלים האלו מהזה, ושישאר לך רק כלי עם זה. זה חומרה. בא הרב עובדיה ואומר, זה חומרה, אולי טוב לעשות ככה. אבל מעיקר הדין, לפי מה שלמדנו עכשיו, מה שמרן פוסק בסתם, שאם התמצית הזאת, אם היין הזה, נכון שהוא, רוב העולם לא רגילים לשתות אותו עם הקמחים האלה, כן רגילים לסנן, אבל יש אנשים שכן רגילים לשתות אותו ככה? כן. אז אם ככה, אז מותר לסנן את היין בסודרים? כן. לפי מרן. אז הוא אומר גם כאן, העלים האלו, מה יהיה אם יש בן אדם שיצא לו קצת עלים לתוך הכוס? אז מה, סוף העולם? מה יש? ואם יש בן אדם ששתה מהעלים האלו, אז יש שיבוא לו קצת בפה, הוא יוציא. ואם נכנס לו לתוך הבטן, מה יצמח לו שם השיח של עלים? של תה? לא יקרה, לא קרה כלום. אז מה? אז כיוון שיש... כיוון שהרגילות היא שאנשים רגילים לשתות את התה הזה, זה לא פסולת ואוכל מעורבים שאין רגילות בכלל לשתות את זה, אז באמת מותר להשתמש בתהיון הזה. בטח, אם יצא עם העלים קצת עוד יותר טוב. לך עוד יותר טוב, יש אנשים שעוד יותר גרוע. לא, מבחינת פסולות ואוכל. מצד בורר, אני מדבר מצד העתם של אנשים. מה בן אדם רוצה? שיצא או לא יוצא? לא אכפת לאנשים. מה שיוצא אני מרוצה. יוצא לו, לא יוצא לו, מה שיש זה בסדר. אז כיוון שכבר אין רגילות לאנשים להקפיד, גם אם רוב העולם לא שותים את העלים, נכון? רוב העולם לא שותים. אבל זה לא נקרא שאין רגילות בכלל ושאנשים מקפידים, אז לכן, מעיקר הדין מותר להשתמש עם הטיול הזה בשבת. רק הוא אומר, טוב, שאחרי שהעלים שקעו, והתה צף, אז תמזוג. שזה לא ממש ככה, עכשיו זה רותח ואתה מערבב את זה, כי אז זה נראה כמפריד פסולת מאוכל. אבל מעיקר הדין, מותר להשתמש בטיון הזה בשבת, בזה, ואין בזה משום בורר. כמו שלמדנו עכשיו, כי ככה מרן פסק, שיין שרוב העולם לא רגילים לשתות אותו, אבל יש אנשים ששותים אותו ככה כמות שהוא, אז אין בזה משום בורר בסודרים. אז גם בטיון הזה, אותו הדין. המעניין הוא שהבן איש חי מסכים, הבן איש חי כותב, סתם מרן, פוסקים ככה, ובהלכה י"ח הוא מחמיר, לא יודע. לא, אולי גם זה חומרה. זה חומרה, ככה צריך לומר, בשביל שלא יהיה הדברים כסותרים אחד את השני. אבל זה חומרה. יא חומרות, כן, יש חומרות. מה רב שם הישיבה? מה רב שם?
אני לא יודע, אבל אתה מבין.